נמצאת כאן בציון של רבי שמעון בר יוחאי, כמו שאתם רואים, שכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, שיכול לפתור את כל העולם מן הדין. ואני מצטרפת כאן לקריאה גדולה של גדולי ישראל ביום חמישי הקרוב, ראש חודש ניסן, חודש שמסוגל לניסים ולישועות. בשעה אחת בצהריים כולנו עוצרים, מחזיקים ביד פיתום הקטורת, קוראים את זה מילה במילה, באהבה ובכוונה גדולה מאוד, ומיד אחר כך שבע פעמים פרק צדיק א' בתהילים יושב בסתר עליון, ואחר כך צועקים לקדוש ברוך הוא מכל הלב שיגאל אותנו. לא מפחדים מהקורונה, מפחדים מהקדוש ברוך הוא. ממלאים את הלב ביראת שמיים אמיתית, זועקים לקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגאל אותנו. ומחובים לי שם יוותר, אם רדת ערב משעת הדממה.